אמרתי לנהג, אמרתי לו, just together, כאילו, תשאיר אותנו רק ביחד. הוא אמר לי, בטח, בטח. ובאמת, נשארנו ביחד, באופן מפתיע. לא הייתה לי איזו תמונה בראש, כאילו, שאני יושבת בתוך כלא, קשורה, גל וטל יחיו בעזה, כאילו זהו, הלכו החיים, כאילו, זהו, עברנו לגור פה. הם היו מדברים איתנו גם לפעמים על גלעד שליט, עם איזה חיוך כזה, מסתלבטים עלינו עם זה, ואני מוכרחה לומר שזה היו החרדות שלי, שאולי זה יארך עכשיו שנים הדבר הזה. הם עפו על עצמם, שהם כאיזושהי אמירה לנו שלמדינה לא היה אכפת, תראי 5 שנים עד שהחזירו אותו. המדינה לא כל כך אכפת ממכם, למדינה אכפת מהלחימה. אישור כדי ללכת לשירותים. חמה ואת הולכת. או היינו מתהלכות לפעמים, והיינו מבקשות ללכת, לחילוץ עצמות, להניע את הגוף. הם היו אומרים לי, אם את הולכת לסלון, תגידי לי שאת הולכת. והוא עושה איתך כושר. כן, לפעמים פשוט היו יושבים ובואים בנו. לא היה מצב כמעט שאנחנו היינו לבד, היו שנים מאוד קרוב אלינו. אני ממש חששתי מהאפשרות שיבואו לחלץ אותנו באיזה מבצע צבאי. אני ממש דאגתי מזה, כי אני חשבתי על זה, כי הם כל הזמן היו צמודים אלינו. גם את עשית כושר? כן, קצת. מה המחבלים אמרו שאת עשית כושר? אמרו לי בראבו, שזה חשוב מאוד שאני עושה את זה. הם הצטרפו כאילו? הם גם עשו כושר? לא. אבל כן היו הורדות ידיים. כן. את ואני עשינו, ואז אני ניצחתי אותה. ובגלל שהגם כל הזמן עושה כושר, אמרו, רגע, אם חי ניצחה אותה, אז בוא נעשה איתה. ואז אחד מהם, הצעיר, עשה איתי הורדת ידיים, אבל הוא הביא מגבת. למה כדי מגבת? לא... כי אסור לו לגעת בי. אישה היא מאוד... אישה היא קדושה שם. אישה היא מלכה. היו עושים לי שיחות איך לשמור על אגם. הסברנו להם שגם אצלנו לפעמים כן יש שלאגם יכול להיות חבר, או יכולים להיות לה כמה חברים לפני שהיא תתחתן. אני אפילו מעודדת את זה, שהיא תתנסה, שהיא תכיר, לפני שהיא אצלה מוסד הנישואים. אבל היינו מתאמתים על זה. כן, גם אמרו לי, אנחנו מחתנים אותך בעזה. את בעזה, את מתחתנת. אנחנו נמצא לך גבר בעזה. הם נתנו לה שם מאוד יפה. שם ערבי מאוד יפה. סלסביל. זה מים, זה כתוב להם בקוראן, מים מתוקים כזה. מתוקים. עכשיו אמרתי לו שזה קטע, כי השם שלי בישראל זה אגם. חשש שהם יקבלו איזו הוראה, שאולי משהו בסוף יחליטו להרוג אותנו, והיינו שואלים אותם את זה גם לפעמים. הם אומרים לנו, אנחנו נמות לפני שאתם תמות, נמות ביחד. זה נורא מרגיע, נכון? אנחנו נמות, אם נמות, נמות ביחד, כי אנחנו צמודים אליכם, אנחנו איתכם. היינו בסופרמרקט, הלינו אותנו לילה בסופרמרקט, הביאו מזרונים למחסן, כאילו למאחורי הסופרמרקט, ואז למחרת היה ירי לרחוב, והסופר חטף עדף, זה היה כמו קונגו שזה מתקרב אליך, זה היה מטורף, זה היה וזה בא אליך. ואנחנו ככה התקפלנו עם המזרון שהיה עלינו, והם, השומרים שלנו, השובים שלנו, המחבלים עלינו, מגוננים בגופם. שוכבים עליכם? הירי, הצבא. כי אנחנו מאוד היינו חשובים להם. רצו אותנו אפי. הם השתדלו לספק את האוכל, לפעמים גם קצת חלקנו עזרנו בלהכין את האוכל. את מבשלת? לא. קיבלתי נזיפה על זה גם שם בעזה. שאני חייבת לחזור, אני צריכה... מהשומרים שלנו. אני צריכה לדעת לבשל. אמרו לנו, איך כשנבוא פעם מה, תביא לנו עוגה קנויה? לא, תכיני לנו עוגה. אמרתי להם, תבואו פעם באה, אני אכין לכם. והם מתכננים לבוא שוב. ככל שנקה בהם, ראשם לא יורד, שלא תהיה אשליה. הם לא מתכופפים, הם יבואו יותר. זה מה שהם אומרים. הם בשכרון חושים, מה7 ל10. יש להם תוכניות המשך. הם אמרו לי, אנחנו אוהבים אותך, אל תחזרי לכפר עזה, תלכי לתל אביב, אל תחזרי לכפר עזה. יש להם תוכניות.